זהו זה, דונה. השתפרת בהרבה. לפני שבועיים ירית לכל עבר. עכשיו כמעט חצי מהפגיעות שלך במטרה. הבי-טו-בי! אני צלפית מן המניין! המשיכי ככה. את קרובה לזה. אני לא מתקרבת לאנדריה, אבל תודה בכל זאת. אפשר לומר אותו דבר עליי ועל שיין. איך עולה? אה? או, היי ריק, מה קורה? רק הבנתי את דונה, היא ממש משתפרת. רק לא נראה לי שמישהו יפתיע אותנו כאן, כמו אנדריה. כן, ככל שידוע לי, היא לא מרמה. והרוח לא יכולה לפוצץ כל כך הרבה פחיות. נראה שיש לנו תופעה בידינו. או בנים. אני רק מכוונת ויורה. זה לא ניתוח מוח. אולי עבורך, אבל נסי לומר לאשתי כמה זה קל. או, תהיה נחמד. היי, קארל, אתה מוכן? אני הולך לראות בפחית. בסדר. תודה ששמרתם עליו. כל עוד שתעזור לי לקום בחזור, אני אומר שאנחנו שווים. אף אחד לא יעז להשתמש לי באקדח. קארל, תרגיע. עבודה טובה, בן. אתה יורה טוב. אני מאוד גאה בך. תודה, אבא. זה אומר שיהיה לי אקדח כמו כולם? כן, כן, כנראה. אוקיי, כולם. מספיק להיום. להתחיל לאסוף הכל. הייתם נהדרים. אני חושב שכולם מסוגלים להגן על עצמם, לפחות מטווח קצר. כולכם צריכים להיות מרוצים מההתקדמות שלכם. ריק ואני קצת דאגנו בהתחלה כשהתחלנו לפני 3 שבועות. הרשמתם את שנינו. בואו נחזור למחנה. מתחיל להחשיך. ולפני שנזוז, אני רוצה להכריז משהו. אם מישהו שם לב לקרל במטווח, ראיתם שהוא יודע לטפל באקדח. אני יודע שהוא צעיר, אבל מעתה והלאה הוא יישא אקדח אישי ליתר ביטחון. אני יודע שחלקכם, כולל אשתי, התנגדו לזה, אבל כשאמרתי שכולם צריכים אקדח, התכוונתי לכולם. אני סומך על כולכם לעזור לי לשמור עליו. האקדח שלו בנרתיק כל הזמן. אם הוא ישלוף אותו פעם אחת כשאין סכנה, אני אחרים לו אותו. לעזאזל, לורי, אולי תפסיקי? הוא יהיה בטוח ככה. באמת? איך אתה כל כך בטוח? הוא בן 7 למען השם. זה לא רעיון טוב. אני מנחשת שסוף העולם אומר שאין לי יותר השפעה בהורות על הבן שלי. שיט, לורי, את מגזימה. ברגע שהשתמש בזה כצעצוע, הוא לא ייגש שוב באקדח. זה בנרתיק שלו במצב נצור ורק למקרה חירום. מה שתגיד? הלוואי והמקום הזה לא היה כל כך להזזל רחוק מהמחנה. היית מעדיף שחבורה של מפלצות יעקבו אחר יריות האקדח ישר אלינו? כן, אתה צודק. ברוך שובכם! כולכם צלפים עכשיו? רק כמה מאיתנו. לא יזיק לך גם להתאמן קצת. אתה יודע, אתה לא צריך להישאר כאן ולשמור על המחנה אם אנחנו לא נמצאים. זה נכון, אבל אני שונא לחזור ולגלות כמה מתים חופרים בדברים שלנו ומסריחים את המקום. ההליכה הארוכה לשם גם לא מרגשת כל כך. קצת התעמלות זה לא דבר רע. כל ההתעמלות האלו רק מעייפות אותך. ומי רוצה להיות במתח, בפחד, באומללות, בקור ובעייפות? הביטי בשלושתם. ממשיכים הלאה בפני כולם ואלוהים. זה לא נוצרי. וגם להיות שיפוטי, אם אני זוכרת נכון. יפה, אהבתי. לורי אמרה לי שדונה לא סותמת את הפה על זה שאתה והבנות חיים ביחד בטנדר. כבר כמה ימים אחרי שאנחנו חוזרים מהמטווחים והיא עדיין מדברת. זה הדבר היחידי שהיא אומרת לי מאז שנתתי לקארל להתחיל לטבוח איתנו. דונה לא מראה טיפה תודה על שהצלתי את חייה. אני לא רואה איך אלן מסתדרת איתה. אותם ילדים מסכנים. לחשוב על איך היא הולכת לגדל את התאומים. אתה יודע? הבנתי שרווחת את הזכות בחברת 2 בנות יפות וצעירות לארח לך חברה מבלי כל הציוד שדפקנו לך. המקלחת לבד עשתה אותך לאחד האנשים האהובים עליי. בחייכם חבר'ה, אני לא עושה שום דבר עם הבנות למען האמת. אני אדם מבוגר, הצנרת כבר לא מה שהייתה פעם. פשוט, אחרי שאיבדתי את אשתי לא לפני 2 חודשים, זה נחמד שהם בסביבה. הם משאירות את המקום נקי. מזכיר לי איך זה היה כשהיא הייתה בסביבה. אתה לא חייב להסביר את עצמך לנו, זה העניינים שלך.
דונה רק עקרת בית מבוגרת בלי אופרות סבון למלא את המוח הקטן שלה. אל תיתן לה לשלוט בך. אין לי עוד סיבוב ריק. נחתי מספיק. בואו פשוט נחזור למחנה, חבר'ה. אני חושב שיש לנו מספיק הלילה, אפילו עם הבישולים. אתה בטוח? אפילו עם הצבי ששן ירה אתמול ויסביע אותנו, כנראה שיהיה מאוד קר הלילה. לעזאזל, ריק! אולי תנוח כבר? נמאס לי עד מוות לשמוע את החרא שלך. אני יודע שקר, ואני יודע שהולך להתקרר. אנחנו נהיה בסדר. אני לא מזיז את המחנה, טוב? אני לא רוצה לשמוע כלום הזה יותר. לבחור הזה יש בעיות. דייל, הדבר הזה עובד מצוין. אני לא יודע איך היינו מבשלים בשר בלי זה. אני לא עוזב את הבית בלי ההספקה שלי. אי אפשר לדעת מתי משהו יהיה שימושי כשאתה בשטח. זה הזכיר לי. אני עדיין לא יודע מה רובכם עשיתם למחייתכם לפני שהחרה הזה התחיל. כמוך, דייל, האם רק טיילת? די הרבה. הייתי איש מחירות כמעט 40 שנה. ביליתי רוב חיי במשרד. בשבוע אחרי שפרשתי, אני ואשתי קנינו את הטנדר וטיילנו באמריקה. היינו בחלק הכי טוב של שנתיים בדרכים כשכל זה התחיל. היינו במחנה כ-80 מיילים דרומה לכאן, בחזור מפלורידה. שמענו חדשות קצת מאוחר. אפילו לא ידענו מה קורה. אשתי מעולם לא עזבה את המחנה. אחרי שקברתי אותה, יצאתי לאטלנטה. היו לי כמה דודים שם, וברדיו אמרו שזה המקום הקרוב הכי בטוח ללכת. כשהגעתי לשם, הכל היה חסום כבר, והצבא ניסה להילחם בהמון בחזרה. אז הגעתי לכאן. בדרך לאטלנטה, מצאתי את אימי ואנדריה חסרות אונים, ובלי דלק. נתתי להם טרמפ. אנדריה הציעה אותי בחזרה לקולג'. השיעורים החלו כעבור כמה ימים. הייתי מורה לספורט בתיכון וחטיבת ביניים. רחוק מאיפה שאני חיה, הייתי צריכה לטוס בחזרה, אבל אנחנו תמיד נהנות מהטיולים ביחד. אני הייתי פקידה במשרד עורכי דין. זאת אחת העבודות שאני לא מתגעגעת. אני הייתי שליח פיצה במקון ג'ורג'יה. הייתי שוחה בחובות, ולא הייתי עושה דבר כדי לצאת מהן. הקטע הוא, עכשיו כשהכל נגמר, אני מעדיף להחזיר הכל לאחור אם הכל יחזור כפי שהיה. אני מתכוון, מי לא? אבל אני הייתי במצב גרוע של לאבד את הדירה שלי, המכונית. כמעט ובלעתי את הגלולה המרה ולחזור ולבקש עזרה מההורים. לעולם לא רציתי לדבר איתם שוב. עכשיו שאני יודע שאני לא יכול לדבר איתם גם אם הייתי רוצה, אני רוצה לדבר איתם. הייתי מוכר נעליים. הייתה לי חנות בקניון. לא משהו יוצא דופן, אבל זה שילם את החובות. ובכן, את רובם. בוא נגיד שהחלק של החובות בסיפור של גלן קרוב לסיפור שלי. גרנו בגיינסוויל. זה כ-50 מיילים מכאן. כמו כולם כאן, באנו לאטלנטה קצת באיחור. גלן, דייל והבנות כבר הכינו את המחנה כשהגענו. האוטו שלנו התקלקל בדרך, והלכנו ברגל לכאן. חתיכת זבל, מעולם לא עבד. מכונאי. אפשר לקבל עוד קצת מהדבר הזה, אלן? ברור, ריק. זה יהיה גרוע אם לא נאכל את זה. כולכם יודעים עליי כבר. עיר קטנה, שוטר מקנטקי. יריתי באקדח שלי רק מספר פעמים. לעולם לא על מישהו. אם כי בפעם האחרונה שהייתי בתפקיד, ניסיתי. נוריתי. הייתי בקומה לכמה זמן והתעוררתי לתוך זה. השתגעתי מדאגה ללורי וקארל. שיין טיפל בהם בשבילי. הרגשתי כה רע על זה שריק נורה. ביקרתי אותו כשלורי סיפרה לי שהיא מגיעה לכאן כדי להישאר אצל ההורים שלה. לא יכולתי לתת לה ללכת לבד. נהיה ממש רע שם. אבל לא היה לנו מושג עד כמה רע זה יהיה. בית החולים היה אמור להישאר פתוח, אז הבנתי שריק יהיה בסדר. התכוונו לחזור אליו, אבל די נתקענו כאן. הכל בסדר שזה נגמר בסדר. מה איתך, קרול? איך איתך? אה, כרגע. אבא של סופי היה המפרנס העיקרי. אני מכרתי כמה קונטיינרים לאוכל מקטלוגים מפעם לפעם. אבל זה באמת היה רק לחברים ושכנים. לא הייתי מחשיבה את זה כעבודה. בעלי היה מוכר מכוניות.
הם נהגו לומר שהוא לא יכל לדבר עם אף אחד על אף דבר. הוא אמר לי להתחתן איתו, אמר לי להישאר איתו אחרי. הוא ראה את ההורים שלו מתו בדיוק לאחר שהכל התחיל. הוא לא יכל להתמודד עם זה, הוא פשוט, אתם יודעים, ויתר על חייו. אחרי שהוא נעלם, סופיה ואני הגענו לכאן כדי להישאר אצל אחותי. הבנו שיהיה שווה הנסיעה בכדי להישאר עם מישהו שאנו מכירות. לעולם לא נכנסנו לעיר. ובכן, אני חייבת להתפנות. מישהו צריך משהו לפני שאני הולכת? עוד מפיות? אני חושבת שנשארו עדיין. אמי, לא! אומייגאד, אומייגאד, מה לעשות? אנחנו חייבים לנסות ולעצור את הדימום. אני מצטער, אני... היא מתה. הבטרי, היא לא היחידי! לורי, תביא את הילדים לתוך המכונית והישארי שם! בואו כבר! מה עם הדירים? בואי, זה לא בטוח כאן! לא, לא, לא! בואו, אי אפשר לדעת כמה מהם יש! שיט, שיט! את בסדר? כן! כולם בסדר? כן, אנחנו בסדר. היי, אתה חייב לקחת אותה לתוך הטנדר. המשפחה שלי! רצחתם אותם! ג'ין, עצור, זה נגמר. זה הרג את המשפחה שלי. אני כל כך מצטער, אנדריה. אני כל כך מצטער. אודי, אני לא אתן לה לחזור כמו אלו. אני מצטערת שכעסתי עליך. אני הייתי כה טיפשה. אם משהו היה קורה לך הלילה, אני יודע, זה בסדר. ג'ים! ג'ים, אלוהים! אתה ננשכת! זה? זה לא כלום. רק שריטה.